שיר ולי היקרים, אם ישנה עצה אחת שנוכל לתת לכם, אשר עשויה לתרום לכם דבר מה משמעותי, זוהי זאת. תרגלו יוגה. התועלת ארוכת הטווח של תרגול יוגה הוכחה באין ספור מחקרים, ואילו שאר העצות שלנו חסרות כל ביסוס זולת תחושותינו הפנימיות. העריכו את העובדה שאתם נושמים, בריאים ובחברת אנשים טובים. כאשר זהו הבסיס, מעט יכול להשתבש. אל תחששו מהעתיד. העתיד אינו אלא אשליה שלעולם אינה מגיעה, וכאשר היא כן מגיעה, היא לעולם אינה מה שציפיתם. אל תקראו עיתונים. הם נוטים לעוות את המציאות ולתת תחושה שהעולם כולו מקולקל. הכינו עוגיות ביחד, זה בדרך כלל יותר טעים. החליפו את החביבים כמו גרביים, זה נותן את הרושם שאתם רכבי אופקים ונשמע מצוין באירועים חברתיים. אך לא משנה מה תעשו או כמה זמן אתם עושים אותו, בואו עם תודעה של תלמיד. זוהי גישה בריאה לחיים גם כשתהיו בני 80. אנו מאחלים שהמסע המשותף שהתחלתם בו יימשך, תוך התפתחות מתמדת שלכם כפרטים, כשותפים וכמשלמי מיסים. אל תשכחו חברים ותיקים והוסיפו חברים חדשים כמה שניתן. לא טוב להיות הזוג לבדו. את העולם קשה לשנות, אך לא יזיק לנסות. לא משנה מה תעשו או איך תפעלו, נסו לשנות את הרע, אך אל תיתנו לו לשנות אתכם. The force be with you. החיים המודרניים עשויים מניירת וניירת ועוד ניירת. יצירה זה חשוב ואוריגמי זה נחמד. אך גם בישול ומוזיקה באים בחשבון, ואפילו איסוף של ספרים בגרמנית שלעולם לא תקראי. לפעמים רבים ולפעמים משלימים, לפעמים רע ולפעמים טוב, לפעמים מרביצים ולפעמים חוטפים, וגם לריב צריך לדעת איך. לעולם אל תקבלו זה את זו כמובן מאליו, ואל תשכחו לרגע שאתם בני אדם. וחוץ מהגודל מנוגד, זה אומר שאתם גם טועים, ומותר לטעות. אבל לי, שיר כנראה צודק. אנחנו גדלים ומתבגרים, מועדים ולומדים. חווים הצלחות ואכזבות, שמחה ועצב. והחיים הם לא תמיד מה שציפינו. אבל תסלחו עלינו, עם יוגה אי אפשר לטעות.